ما شو لكم انا جيب انا لا ما في ما شو انا لو متخ لكم ما زي انا لو متخ مين كتبت طب ما تقول לא שאלתי אותו מה כתוב לו על הג'יפ. לא שמעתי? שאלתי אותו מה כתוב על הג'יפ. לא, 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 לא מצליח לקרוא את זה. גם אני לא. משהו יהודי בסוף, יהודי. אני לא מצליח לקרוא.